יש לי בעיה. אחת? לא. יש לי מלא. אבל יש לי אחת מובהקת. גם לי יש בעיה, אגב. מה? לא, לא, לא מדברים עליי עכשיו, מדברים עליך. לא, אני פתחתי ואמרתי את זה ביושר. יש לי בעיה, יש לי... אין לי בעצם, אין לי שני דברים. כן. אין לי מקום. ואין לך כסף. אין לי כסף. לפתור את הבעיה. לפתור את הבעיה. פתרון אחד לבעיה הזאת, לפתור לי את הכל. כסף. ובמקום. אבל איננו. והמקור לבעיה, זה שאני רוצה יותר מדי מכוניות. חברים, עזרו לנו. אני פותח למטה, קיקסטארטר או whatever. לא צריך. תרמו. זה לא יעזור. תעזרו לבוס קופן. זה לא יעזור. כאילו שלך אין את הבעיה הזאת. יש בעיה יותר חמורה אפילו. הוא רוצה גם אופנועים. אני רוצה גם אופנועים וכל מיני דברים עם הרבה מומנט. וגלשנים הוא רוצה וכל מיני. אני רוצה הרבה יותר מומנט. אתה רואה, הבעיה שלך יותר קשה משלי. למה אתה מכניס אותי לסרטים? הבעיה שלך יותר קשה משלי. עכשיו אתה מכניס אותי לבעיות בראש. יש לך מלא בעיות. אני בסדר צנוע. טוב, אנחנו פותחים למטה. קיקסטארטר. לשנינו. תרמו, תרמו עם רוחב לב. אם אתם מהים, תנו לו. אם אתם מהיבשה, תנו. בנדיבות. כן. ועכשיו לעניין. הבעיה הזאת צפה. כן, בעקבות הוולוג על המכונית הזו, שהיא בעיניי דוגמנית, מכונית שלא תגיע לישראל, לצערנו. אולי, לא יודע, בסבירות מאוד נמוכה. אני מדבר על הפז'ו 408, סטיישן וגן, P-S-E. פז'ו ספורט אינג'ינירינג. זה לקחת את כל מה שיש להם בחטיבת הספורט עם מכונית משפחתית, שיש אותה גם בגרסת סדן, כאן בגרמניה קוראים לזה... לימוזין. לימוזין. תכף נדבר על הזה, אבל זאת היא... ולזרוק פנימה הכל. אבל זאת נתיחת הפנים שלה גם, של ה-508, והיום אנחנו הולכים לקחת אותה, להסתכל עליה מבפנים, מבחוץ, לתת לכם את כל הפרטים שאתם לא צריכים לדעת כי היא לא תגיע לישראל, לובינסקי. מה זה לא צריכים לדעת? הם צריכים לדעת כי היא לא תגיע לישראל. וגם ניקח אותה לסיבוב באוטובן, מה אתם אומרים? ניצא איתה גם לאוטובן. אז בוא נתחיל. אבל מדובר בתכשיט. תכשיט. ממתק. וואו. שלא לומר סוכריה. פז'ו. קינוח. שיחקתם אותו. בוא נתחיל. שיחקתם אותו. בוא נתחיל. נסתובב סביב. תרמו. מה זה הפיאט הזה? הסימן של פיאט? לא. זה של פעם, היה באונו ואלה. פעם היה נכון, משהו כזה. אבל כשאתה רואה את שלושת הפסים האלה בירוק, משהו קורה. אתה מבין שזה הסמל של חטיבת P-S-E. פז'ו ספורט אינג'ינירינג. נכון. אנחנו רואים את זה, כן, בהרבה מקומות. אתה לא מזמן היית בגודווד, וראית שם את ה-900... אני ספן, הייתי בגודווד. היית ספן, וראית את ה-908 למען שלהם. כן. ה-X whatever. כן. 9X8 שקר כל וזה המוטיב שבא משם, מחטיבת הספורט. נכון. זה המוטיב. בוא נלך מסביב רגע למכונית. קודם כל, מתיחת הפנים הזו, בוא נדבר על... אתה יודע מה, למה? את החזית? החזית שלה ככה, שימו לב. קודם כל, העיצוב כאן, הפסים הולכים בצורה כזו אלכסונית ומתנגזים לתוך ה... מה שקרה לאמצע. פה יש לנו שלושה פסים במקום שניים. הלוגו החדש, נכון. שלושה פסים במקום אחד, הניבים, שלושה ניבים. פעם תמיד היה ניב אחד, עכשיו חתכו אותו לשלושה ניבים. הם מרצדים פה בגלל כל מיני עניינים טכניים, אבל זה לא מרצד במציאות. ספליטר תחתון יפהפה, תקשיב, בוא, זה פרונט שהייתי תולה אותו, הייתי תולה אותו בבית. והנה, זה מגיע. כנפונים כאלה בצד, ותראה כמה ברחשים פה נכנסו. אתה רואה את הפסים? כן, בטח. אתה רואה את הפסים? בטח. מדהימה. היא באמת מדהימה. מדהימה. בוא נלך מסביב פעם, הצבע הזה. איזה חישוק. והקליפר הזה. תקשיב, זה ממתק, באמת ממתק. תשמע, יש פה... צריך רגע להבין איפה המכונית הזו עומדת בו אז. מה זאת אומרת? מבחינת ההיררכיה של פז'ו... קודם כל נגיד שהיא פלאגין הייבריד. כן, אבל... נכון. היא פלאגין הייבריד. היא בחזית הטכנולוגיה של פז'ו. היא חזית הטכנולוגיה, אבל רק צריך להבין, מבחינת רמות הגימור, יש את האלור, אלור, יש את ה-GT, ג'טה, ויש את ה-SPE, שזאת פז'ו ספורט אינג'יניר. וזאת בדיוק שם, זה אומר שהם מביאים את הכל. יש לנו את הכל... היה להם רמת אקטיב, הם ירדו מזה... כן, ירדו מזה. בגרסה הזו לפחות. אני חושב שבכלל, כאילו... אנחנו מקבלים פה בועז את הצמיגים של מישלן, הפיילוט ספורט 4S, 245, 35? 20. יש כבר פיילוט ספורט 5, אני חושב. לא יודע. לדעתי. לא יודע. אבל תראה את ההיגיון, שכבר דיברנו על זה יותר מפעם אחת, על ההיגיון הזה במכוניות סטיישן.
ותראה את הכנפון פה. רגע, רגע, אני רוצה רק להראות את זה. תצביע, תצביע, בבקשה. תצביע, תכניס את האצבע. פה, ו? בוא לפה. זה נמשך גם לפה. נמשך לפה. זה מעין לוחות הסתה כאלה שמנתבים את זרימת האוויר, כאשר אתה נוסע בקו ישר, דיפיוזר. כן, לא. ראינו כבר כמה. לא, אבל לא צריך להגזים, בוא עם הדיפיוזר הזאת. אבל? תשמע. פתחי פליטה כפולים. וגם פה, 508. תראה איזו חתימת אור מאחורה. תראה את זה בשחור. כן. מישהו פה חלם על פורשה. מישהו פה חלם. כשהוא ראה את זה, כשהוא עשה את זה. מה שחסר לי... מה חסר לך? אם יש מקום לביקורת... חוץ מהכסף והמקום בחנייה. ספליטר, כנפון אחורי. כן. כנפון אחורי. אומרים כנפון, לא כנפון. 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 כן, האמת שאם הוא היה עוד קצת פולש אחור, אז היה יכול להיות נחמד. החלון השחור בהחלט מרים למכונית בעיניי. בוא נדבר רגע על מה שמסתתר מתחת למכסה המנוע, או בעצם מתחת למרכב הזה. אז בוא, אז שים לב למפרט הבא. האם יש לה מנוע אחד? לא. האם יש לה שני מנועים? לא. האם יש לה שלושה מנועים? כן. שלושה מנועים. שלושה מנועים. שים לב, שני מנועים שיושבים על הציר הקדמי, אחד בנזין, שני ליטרים טורבו בנזין, 200 כוחות סוס, עוד אחד חשמלי מקדימה, 112 כוחות סוס, ולהשלמת החגיגה, עוד אחד מאחורה עם 110 כוחות סוס. אם אתה מקמבן את הכל ביחד, אתה מקבל 360 כוחות סוס ו-52 כגם עומד. וואו, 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 וואו. 360 כוחות סוס? 360 כוחות סוס. שזה מרגש מאוד. זה נתון באמת קיצוני מבחינתם של פז'ו למכונית עירונית יומיומית, לא עירונית קטנה, אלא יומיומית משפחתית. כן, סליחה, זה מה שהתכוונתי. היא לא עירונית, היא משפחתית נהדרת. לא עירונית אורבנית קטנה, אלא משפחתית. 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 וכבר ציינו שמדובר במכונית פלאגין הייבריד. פלאגין הייבריד, הנה. כניסה אחת של החשמל. AC, 11 קילוואט. וצריך לומר, סוללה קיבולת 12.4 קילוואט שעה. לא, ראינו יותר מזה נותן, כבר. כן, ראינו יותר ראינו מזה. יותר מזה. באלפה, טונאלה, משהו. לא, כן, בסטלנטיס, אתה יודע, אפילו באופל גרנדלנד איקס. נכון. הייתה סוללה יותר גדולה, אם אני לא טועה. יכול להיות, אני לא זוכר. שמשהו כמו איזה 13 קילוואט או 14 קילוואט. 60 קילומטרים בין טעינות, זה המספר. אז מתי אני מוכן לקבל את זה? אם הקטעת את הסוללה ואתה מצליח להוציא ממנה יותר טווח, אהלן, אהלן. אהלן, אהלן. המחיר שלה, כאן באירופה, לא זולה, גם במונחים של אירופה. כן. איזה יופי, איזה יופי. מנהרת הרוח של פז'ו, מנהרת הרוח של פז'ו עובדת. 70 ו-71,150, זה המחיר של המכונית הזאת. 71,150 יורו. יורו. זאת אומרת, בישראל... אלוהים ישמור. זאת אומרת, זאת צריכה לעלות כאן 280,000 שקל. כן. בישראל... אני לא יודע להגיד מבחינת ניסוי, אבל זה חבילה יפה. היא תתקרב ל-350 לפחות. אני מניח בדילוג. המכונית נמוכה, שים לב, כמה פעמים עמדת ליד מכונית שאתה גבוה יותר ממנה? ולכן אין לה סיכוי בישראל. לא, אין לה סיכוי. 350 אלף שקל. ישראלים לא אוהבים סטיישן, הם אוהבים SUV. אני מת על סטיישן. אני באמת אוהב סטיישן. יש לנו בעיה קשה עם סטיישן, זה כל כך הגיוני. פתח את המטען, בוא נסביר להם, חבר'ה. פתח, בבקשה. לא רק בגלל תא המטען. לא, עזוב, אל תתווכח. לא רק בגלל תא המטען. כנס, אתה יכול להיכנס לגור שם. תראה מה הולך פה. וואו. עם מסילות. וואו. כל הפינוקים, שיקי טעינה שמסתתרים להם פה. השכבה של המושבים האחוריים מכאן. זה סטנדרט. סאבוופר ענק, מובנה, יפה. יש פה כל. לא זה משהו שזרוק מאחורה. כסוף, יפה ומרשים. הגיוני, אבל אנחנו ישראלים, ולא ישראלים בכלל, כולם, SUV, רוצים לשבת גבוה. יש לי אליך שאלה... שאל. שתהיה מאוד מכשילה. שאל. לא, לא עכשיו. שניכנס פנימה. יאללה, בוא ניכנס. בוא ניכנס. טוב, חייבים הצצה לחלק האחורי. חומרים טובים. אחורה, 1, 2, 3, 4, 5. ספרים בצבע הנכון, למטה פלסטיקה רגילה, מושבים, אלקנטרה, משולבים. אור. זה אלקנטרה, זה לא סינתטי. אור, זה אלקנטרה, זה אור סינתטי. ותראה את התמיכה לרגליים, מה שאתה זוכר במכונית אחרת, שלא מזמן ראינו פה. כן, כן. היה זה. תראה את זה, את המיומנים כן, לא, האלה. מה עם הזה בו, אז שיקי טעינה, מזגן? יש כאן שניים. כן. פתחי מזגן יש, אבל אין אזור קירור נפרד. כן. וזה קצת מוריד לי מהשאלה שרציתי לשאול אותך. מה? האם? נגיע קדימה ואני אשאל אותך, כן. אבל תזכור את זה. זוכר.
בסדר? צא. מרגיש כאן מצוין, גבוה, נוח. לפי המדרגה הזאת אתה מבין שיש גם גרסה עם גג פנורמי. כן, כי אתה רואה פה. פה, למה לעשות את הדבר הנמוך הזה אם אין, אם אין גג פנורמי? בוא נעבור קדימה. נעבור קדימה. איך זה עובד לך מקדימה? מה שראינו מאחורה, גם מקדימה. כאן יש לנו גם מושבים בעיניים מהיפים שיש, עם כל החומרים, מרקמים, איך קוראים לזה? דפוס פאטר. תבנית. נו, תבניות. תבנית, כן. מושב חשמלי. יש לנו פה... כמה זיכרונות? לא, זה... זה עברור. פה יש עברור אוקיי. למושב. אצלי יש שני זיכרונות. זה לא זיכרון, זה עברור בו. אצלי יש, אמרתי. יש לך זיכרונות. כן, אצלי זיכרונות. רק אצל האמריקאים. יש לי זיכרונות טובים מהמושב הזה. אני זוכר הכל. ניכנס וניסע? בוא תיכנס וסע. רגע לפני כן אני אשאל אותך שאלה, אבל כנס. בא. או שאתה רוצה לתרוק. תורק. יס. תקשיב, זה חרישי. חרישי מאוד. חרישי. אתה גם חרישי. שים לב לבורר מצבי הנהיגה כאן, יש לנו כמה מצבים. נכון. הסתכלו שם, אני אכוון את המצלמה, רק שבו זו יטלטל אותי פה באחזוריות. יש לנו ככה. 4-wheel drive, אתה יכול לאלץ אותו ל-4 על 4. יש לנו ספורט, הייבריד, מה זה שם? קומפורט. זה בגרמנית הכל. ואלקטריק. אלקטריק. אתה יכול לאלץ אותו אך ורק לחשמל. אין אופציה שאין פה. כן, האמת שיש אוף-רוד אין. לא, יש לך פור-וויל דרייב, אתה לא צריך אוף-רוד. בוא, אז תגיד, תגיד, הנה שאני שואל אותך. אפשר. תסתכל סביב. מסתכל. זה לא פרימיום? זה פרימיום. זה פרימיום. אין בכלל ויכוח. נגיד שלפרימיום יש סולם של 1 עד 10. זה לא יוקרה, זה פרימיום. אנחנו נוטים קצת להתבלבל בין יוקרה לפרימיום. ואני חושב אני זה... אני אגיד לך מה חסר לי. קודם כל, כל האווירה כאן היא מהממת. פרימיום. מהממת. פרימיום. מהממת. פרימיום. חסר לי, חסרה לי תצוגה עילית. את הדיספלי. יכול להיות שאין באחת הגרסאות. יכול להיות. חסרה לי תצוגה עילית כאן. כן. וחסר לי אזור מיזוג נוסף. מאחורה. באוטו כזה גדול, כן. אני רוצה אזור מיזוג נוסף. אני נוטה להסכים איתך בעניין אוקיי? הזה. אלה שני דברים שאם הם היו, הייתי אומר לך, זה אוטו לפנים. מבחינת איכות חומרים, הרכבה וכל זה, פרימיום. פרימיום. איך אתה עם האי קוקפיט הזה? תשמע, הם הלכו על אסטרטגיית ההגה הקטן עם כל הדגמים שלהם. ההגה החטוף, נכון, כאן. עכשיו, יש, זה טריקי, עם הרבה מכוניות, גם עם ה-408, אוקיי. שנסעתי בה, קשה למצוא את הפוזיציה שמצד אחד מקיימת כמה דברים. אחד, לפני הכל, שאתה רואה את הכביש כמו שצריך. דבר שני, המסכים מול העיניים. דבר שלישי, ההגה נכון. ודבר רביעי, ההגה לא מתנגש לך ברגליים. צריך לשחק עם זה, לפעמים זה יכול להטיש אותך הדבר הזה. יכול להטיש אותך, לא קל למצוא את התנוחת ישיבה עם האירוע הזה, אבל ברמה האישית... אני התחברתי בשנייה. אני מאוד... לא, לא, אתה לא, הישיבה שלך לא נכונה כרגע, עזוב. סליחה? סליחה? אני מרגיש נוח? אתה יכול להגיד שאני לא מרגיש נוח? יכול להגיד שאתה מרגיש, אבל... נכונה, עם היד, עם הזה, בוא. בוא, אז... אני גם... פעם אני אספר לך סיפור, אין זמן מספיק בבלוג הזה. טוב. אז אני מאוד אוהב את האי קוקפיט הזה. יש גם פה את כל האלמנטים שראינו מבחוץ עם הפסים פה על ההגל. כן, כן. אתה אוהב את זה. אתה יודע, זה באמת להתגאות במה שאתה עושה. נכון. אתה משקיע כסף, אתה מפתח דברים, אתה נותן יוניק, אתה נותן אופי. למכונית הזאת יש אופי. אופי, אופי, אופי. וזה מתחבר אל התפירות בירקרק, אתה רואה? שהם גם כן ירקרקות. כן, כן, אני רואה את הכל. אלא תפירות בקונסולה, בדשבורד שהם ירקרקות. מערכת סאונד של פוקל. כן, פוקל. תקשיב, הם שמו פה. סאבופר פה מקדימה, קטן כזה. כן, כן. או טוויטר, סליחה. כן. כן, אתה רואה את ההמשך כאן של החומר עם הדשבורד. והוא לא חלק, אתה מרגיש? לא, לא. הוא לא חלק, הוא מחוספס כזה. כן, זה פלסטיק, אני לא חושב שזה עץ. לא, זה פלסטיק, זה לא עץ. אבל פלסטיק ברמה גבוהה מאוד ואיכותית. פתחי המיזוג בגובה הזה, זה לא מקפיד את היד קצת, אני זוכר שזה הפריע לי פעם, טיפה. זה אבל בנסיעה ארוכה רק אתה יכול
יכול להיות, אבל אז יש פטנט כזה שאתה מסיט אותו הצידה, ואז הוא לא מקפיא את היד. בוא, אז הכיסא. אה, הכיסא. אוי, הכיסא. אוי, לכיסא. אוי, זה כיסא נעים, זה כיסא. זה לא כיסא, זה כיסא. לכיסא, די לכיסא. כיסא קוקו על הבגט. לכיסא, די לכיסא. זה בוא, זה מניפיץ. זה לא כיסא. זה אנטריקו. לא, זה מושב. אנטריקו. מושב. אתה יודע שהם לא אומרים אנטריקו, צרפתי. הם לא אומרים אנטריקו. זה אנטריקו. אנטרי, אנטרי. אתה יודע שהם לא אומרים אמבולנס. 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 אוהבים אתכם צרפתים יקרים. מת על הצרפתים. אז היינו בפרימיום. הביטלים שלה, כשאתה מעביר לספורט, כן. הופכים להיות קשים. תגיד, כמה סוגרת? עוד מעט נבדוק. אוקיי. הם לא רוצים להגיד. תשמע, מבחינת הנסיעה, באמת וואו. אתה יודע איך אומרים את זה בצרפתית? לא. מה? הם אומרים קרם פרש. קרם פרש, זה בון. קרם פרש. זה בון. זה בונבון. זה בונבון. זה קרם פרש. זה בונבון. בונבון. לבונבון. לבונבון. מה הולך פה? יאללה, קח אותי לאוטובן. אופנועים גרמנים יש פה. כן, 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 זה אפריליה היה. בואו לאוטובון. קח אותי לאוטובן. קח אותי לאוטובון. לאוטובון בון. אוטובון, זה בונבון. אנחנו במצב ספורט, מושך את ההילוך. אני לא נוגע בכלום. לא, הכל האוטומטי פה עובד, זה כבר, אתה יודע, זה goes without saying. אני רק מחכה שיתחלף לנו השלט שם, שהוא לא זיהה את המהירות לאין הגבלה, ואז נוכל לבדוק כמה סוגרת. תאוצת ביניים כזאת. כן. איזה כיף לשמוע סאונד, 5,000, 700 צלד. ירדה מ-D7. 6,000 צלד אדום. ירדה מ-D7 ל-D4, בנגיעה. טוב מאוד. בנגיעה. טוב מאוד. ככה היא צריכה, בוא, אז ככה צריך. אבל הבולמים שאתה תקשיב, פגז? פגז. ממש. איזה גיהוץ. איזה כיף. ה-508 בארץ עבדה, הצליחה לא משהו, אה? לא הסתערו עליה. תראה, מה הייתה הבעיה שלה? האמת שאני לא בטוח, אני לא רוצה סתם לומר. מה הייתה הבעיה שלה? ה-508 החדשה, יפה ככל שתהיה, הייתה קצת יותר קטנה מהקודמת, זאת שהחליפה אותה. אוקיי. אז היא הפכה להיות צנועה יותר. כן. במחיר היא לא קטנה, היא תפחה. כן. ואז, אתה יודע, ברגע שאתה לא סופר אותה כמכונית מנהלים או משפחתית גדולה, יחד עם ה... לא יודע מה היה שם, סופרב וכאלה, כי כן. זה הקטגוריה שהתחרתה בהם, אז כאילו אין לה סיכוי, וזה חבל, כי יש לה הרבה מה לתת. זה חבל מאוד. חבל מאוד. חבל מאוד. העצות ביניים וזה במצב די בשפע. שימו אותה רגע באלקטריק, בוא נראה שנייה... אתה רוצה לחזור ל... בוא נראה קודם, יש לי סוללה. סוללה. סוללה, ספורט, הייבריד, קומפורט, אלקטריק. כן. כן. יש סוללה. האמת שזה מדהים, העברת בין סוללה יש לבין... יש לי 55%, 16 קילומטר. העברת בין לבין, ולא שמעתי איזה... אתה יודע, פתאום המנוע הפסיק לעשות רעש, כי הוא שקט באופן כללי. הבידוד רעשי מצוין. פרימיום. Anyway. פרימיום. Anyway. טוב, אני רוצה הנה, לראות אני כמה היא סוגרת, הגברת הזאת. קשה לראות ככה. שעוד בין הארבעים כאן באוטובן. איך אומרים אוטובן בצרפתית? אוטורוט. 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 או זה בומבסטיק. אוטורוט. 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 איך אומרים בתימנית אוטובן? בתימנית? כן. אוטובן. אוטובן. איך אומרים בטריפולטאית אוטובן? לא, זה לא, זה לא מתאים. בטריפולטאית אוטובן. אוטובן, הוא יווי, הוא נחייף, בקגע. אתה יכול להגיד כביש מהיר. איך אומרים בגרוזינית אוטובן? אין לי מושג. אוטובן. איך אומרים במרוקאית? אתה תעצבן אותי. אוטובן. זה אוטו עצבן, זה אוטו עצבן. אוטובן. לא, זה אוטו עצבן. אוטובן, זה מרוקאי, זה רומניה. זה אוטובן. יפה. אם יש לכם עוד דרכים, עוד שפות, איך אומרים באתיופית? ברוסית. אתיופית? אתיופית. אוטובן. אוטובן. ברוסית? אוטובן. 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 בפרסית? אוטובן. בפרסית? אוטובן. אני סוכן את זה מאוטובן. איפה ה-unlimited, הרגו אותי. נגמרים לי העמים. רגע. נגמרים לי העמים, בוא. בוא אפשר אולי טיפונת. איזה עוד עם אפשר? מה נשאר לנו? תראה מה קרה, הייתי באלקטריק, הכנסתי את הרגל, הוא העיר את כל השדים. הבנזין, בום, התפוצץ עליי. כן. התפוצץ עליי הבנזין. התפוצץ עליך לגמרי. וואו. תקשיב, היא מגיבה בטירוף. היא גם משייטת, שמע, אנחנו על מהירות נעה. טוב, אנחנו נחכה לשלט בלי הגבלה ונראה כמה אפשר לדחוק בה.
ברמת הבטיחות. כן, אתה גם צריך לראות שכביש פנוי, אתה יודע. אנחנו כבר חוזרים. טוב, ילדים וילדות, לצערנו, האוטובן עמוס ופקוק. לא, האוטובן לא עמוס, האוטורוט. האוטורוט. האוטורוט עמוס. עמוס, ולפעמים, לפעמים צריך לדעת לוותר, נכון, ופה אנחנו מבטרים. זה נגיעה ב-170, נגיעה כזאת, והרגשתי שאפשר היה הרבה. זמינות כוח? יותר, אפס. אין זמינות כוח? תוך אפס זמן. מהירה. תוך אפס זמן, אתה לא מזמין את כוח. כאלה, אבל החשמל זה. שאיך היא מרגישה שהחשמל נגמר. סיפור הגדול פה. אתה במצב ספורט. אתה נשאר עם שניים טורבו עם 200 כוח סוס. מ-360, סוללה שקשה לה כבר לתת. הנה, אולי עכשיו. ננסה פה. בוא ננסה. הנה, אנחנו בקטע ללא הגבלה. כן, ללא הגבלה. בוא ננסה. 145, 150, 160. כן. 170 ושוב מגיעים אליו. ברקסים, כן. הם לא זזים. שמע, כן, מכונית משפחתית גדולה, סטיישן, היא יותר ממה שאתה צריך, בן אדם. אוקיי. יותר ממה שאתה צריך. פלאגין הייבריד עם טווח כזה של כמה עשרות קילומטרים, 60 קילומטר. WLTP. גם אם נוריד, בדיוק, גם אם נוריד 10 קילומטר מהסיפור הזה. פשוט טובה מאוד, פשוט מכונית טובה מאוד, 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 מאוד. טרז'ולי. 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 או, זה מניפיק. פורמידאבל. פורמידאבל. בונבון דה בונבון. אוי, בוא תזוז. אני... בוא תזוז, הנה הוא זז. יופי. הנה נפתח חלון הזדמנויות. נפתח, הלאה. תראה מה זה, תראה איזה קיקדאון ב-160. כן, 170. תסתכל על הכביש לידיים על ההגה. 180. 190, אתה תסתכל קדימה. כן, כמה אני? 200, 2, 5. 8, 11, זהו, תעת, תעת, תעת. סגרנו 211 ואפשר מספיק, היה יותר. מספיק, יש פה פנייה, סוף יום. יש טיפה לך, עצור פה. אני מסכים ממה שאמרת. אני מסכים ממה שאמרת. זה מכונית פרימיום, מכונית סופר מגניבה למשפחה. לצערנו ולשמחתנו, היא לא מגיעה לישראל כי היא תהיה כל כך יקרה שאני לא רואה כמה אנשים יקנו את הדבר הזה. מאז ה-308 GTI, לא הרגשתי חדווה כל כך גדולה בפז'ו. בפז'ו, בהשוואה לאוטו הזה. הבנתי. שם בצד את ה-208, סבבה? אז זו, בקטנה. 308 GTI הייתה מדהימה. מדהימה. פז'ו לקחו לנו אותה. אבל הם הביאו את זאת. אני רוצה לומר לך תודה. מרסי בוקו. מרסי בוקו, תודה רבה בסקורפל. ונמשיך באוטורוט. לא בועז קורפל, בועז קורפל. בועז קורפל. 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 ואתה כפיל קשריון. קשריון. בגט. אוללה. וחבל שהיא לא באה לארץ. אי, אלוהים, אנחנו עייפים. לא! ביי, לא! ביי. מה עם זה למטה? לפתור לנו את הבעיה. אין, לא פותחים שם. של המרחב והזמנות. ביי, ביי. תתרמו. בדיוק. תרמו. תרמו עכשיו.